שלום לכולם, אני דנה דולס ובואו לסרוג איתי כבשה. נתחיל לסרוג את הרגליים. אני משתמשת בחוט גרנדה ובמסרגה של 3.5 מילימטר. נתחיל בטבעת קסם. לתוך הטבעת אני אכניס 6 חצי עמוד. נסגור את הטבעת ונמשיך לסיבוב הבא. בסיבוב הבא אני אעשה 6 הרחבות. 2 חצי עמוד בכל עין. אסגור את טבעת הקסם עד הסוף ונמשיך לשורה 3. בשורה השלישית אני אבצע 12 חצי עמוד בלולה האחורית של העין. פה. ניכנס למרכז העין ואעלה על המסרגה רק את הלולה האחורית. בשורה הרביעית אני אבצע 2 חצי עמוד והקטנה נסתרת. את הדבר הזה אני אעשה 3 פעמים. חצי עמוד אחד, חצי עמוד שני, והקטנה נסתרת. והקטנה נסתרת אני בעצם נכנסת בלולה הקדמית של שתי העיניים הבאות. נכנסת בלולה הקדמית, מרימה על המסרגה עוד לולה קדמית של העין הבאה, מלפפת את החוט על המסרגה, עוברת בשתי הלולאות וסוגרת את החצי עמוד. ככה עוד פעמיים. אני אכניס את החוט של טבעת הקסם פנימה כדי שהוא לא יפריע לי בהמשך העבודה, ואסרוג עוד 2 שורות של 9 חצי עמוד. זה בעצם שורה 5 ושורה 6. עכשיו אני אעצור ואכניס חומר מילוי לרגל. אני יכולה להיעזר במסרגה בשביל להכניס אותו. ושימו לב, אני לא רוצה להכניס יותר מדי חומר מילוי. משהו כזה זה טוב. כעת אני רוצה לסגור את הרגל. אני בעצם הולכת לשטח את הפתח ולסרוג 4 חצי עמוד בשתי העיניים. אז אני אכנס לעין הבאה בתור ולעין שממול ואסרוג חצי עמוד. ככה עוד 3 פעמים. לעין הבאה, לעין שממול וחצי עמוד. פעם נוספת, לעין הבאה, לעין שממול, חצי עמוד. ואותו דבר בעין האחרונה. ניכנס לעין הבאה בתור ולעין שממול. אתם תראו זה יוצא ממש בקצה. וחצי עמוד.
כעת אני אחתוך את החוט ואסתיר אותו. נמשוך את הלולאה, אני אשחיל את החוט במחט עבה ואסתיר אותו. אני אכנס לתוך הרגל, אצא מאיזשהו חור ואבטח את החוט. אני בעצם רוצה לקשור אותו על אחת מהעיניים בלי שיראו את זה. אני אעשה את הדבר הזה כמה פעמים בשביל להבטח את החוט. אני אוהבת לעשות קשר נסתר. אני בעצם נכנסת לחור ליד, יוצאת לאותו החור שיצאתי ממנו, ומעבירה את המחט בתוך הלולאה שנוצרת לי. מותחת טוב, ומעבירה את החוט מהצד השני. כעת תחתוך את החוט, ויש לנו את הרגל הראשונה. את זה אני הולכת לעשות עוד 3 פעמים. אז אחרי שסרגנו את 4 הרגליים, נוכל לעבור לאוזניים. ונסרוג 2 אוזניים. נתחיל כרגיל בטבעת הקסם. לתוכה נכניס 6 חצי עמוד. נסגור את הטבעת. ונמשיך לשורה הבאה. נבצע חצי עמוד והרחבה, ככה 3 פעמים. חצי עמוד, הרחבה, בעצם 2 חצי עמוד באותה עין, ככה עוד פעמיים. נסגור את טבעת הקסם עד הסוף, ונמשיך לשתי שורות של 9 חטאים, שורה 3 ושורה 4. נכניס את החוט של טבעת הקסם לבפנים, כדי שלא יפריע לי. ונעבור לשורה 5. בשורה 5 אנחנו נסרוג חצי עמוד אחד והקטנה נסתרת. ככה 3 פעמים. חצי עמוד, הקטנה נסתרת. ממש כמו שעשינו ברגליים. כעת יש לנו 6 עיניים. וכמו שעשינו ברגליים, אנחנו נשטיח את הפתח, ניכנס לעין הבאה ולעין שממול, ונסרוג חצי עמוד. ככה עוד פעם אחת. לעין הבאה, לעין שממול וחצי עמוד. סך הכל נרצה שיהיו לנו 2 עיניים. נחתוך את החוט, נמשוך את הלולאה, נשחיל מחט ונסתיר את החוט בדיוק באותה טכניקה שעשינו ברגליים. נכניס את החוט לתוך האוזן, נוציא אותו מאחד החורים, נכנס בחור שליד, הוציא מאותו החור שממנו יצאתי, והכניס ללולאה, נמתח טוב טוב, נעביר מהצד השני, ונחתוך את החוט. זאת האוזן הראשונה שלנו. עכשיו אני אסרוג עוד אחת. יש לנו 2 אוזניים, נשים אותן בצד ביחד עם הרגליים. כעת נתחיל לעבוד עם חוט לושי. אני רוצה להגיד עליו כמה דברים. קודם כל, זה חוט מאוד מאוד פרוותי ונעים.
יש לנו בעצם נקרא לזה חוט שדרה של החוט, שעליו שזורה בעצם הפרווה. אם לא יצא לכם עדיין לעבוד עם כזה חוט, ייקח לכם רגע להתרגל אליו. יחסית לחוט רגיל, קצת יותר קשה לראות את העיניים, והרבה פעמים אנחנו נסתמך על התחושה שלנו הרבה יותר ממה שאנחנו רואים. היופי בחוט הזה שהוא מאוד צלחן, ואם עכשיו פספסתי איזושהי עין, הכל בסדר, לא הייתי רצה ישר לפרק את כל העבודה. נתחיל לסרוג את הגוף של הכבשה. עם חוט לושי אני משתמשת במסרגה של 4.5 מילימטר. נתחיל בטבעת קסם, אליה נכניס 8 חצאי עמודים. טיפ קטן ממני, מראש תקטינו את טבעת הקסם לגודל המינימלי שאתן יכולות, זה פשוט יקל על הסגירה שלה אחר כך. ועוד טיפ, תמיד תסמנו את העין הראשונה עם סמן תפר, בעיקר שאתם עובדים עם כזה צמר, זה רק יקל עליכם בהמשך. תוך כדי תנועה אני גם אסגור את טבעת הקסם. שוב, טיפים קטנים שעושים הבדל משמעותי. סרקתי 8 חצאי עמודים, נעבור לשורה הבאה. בשורה הבאה אני אבצע 8 הרחבות. אני אוציא את סמן התפר שלי, ואבצע את ההרחבה הראשונה. וכמובן שישר אסמן את העין הראשונה. לפני שאני אמשיך אני רוצה להתעכב ולהראות לכם איך העיניים נראות בסוג חוט כזה. אתם יכולים להשתמש במחט או במסרגה קטנה יותר בשביל לראות את זה בעצמכם. העין פה קצת נסתרת מבעד לפרווה, אבל אם מסתכלים טוב אפשר לראות בבירור שיש פה את העין, את הלולה הקדמית ואת הלולה האחורית. אני לא אשקר, זה דורש קצת אימון, אבל זה לגמרי שווה את זה. אז תנסו ואל תתייאשו. נמשיך ל8 הרחבות. ככל שנתקדם ויהיו יותר עיניים, ככה יהיה לנו גם קצת יותר פשוט לראות אותם. אז שוב, אני יודעת שזה יכול להיות מתסכל, אבל אני לגמרי מאמינה בכם. בשורה הבאה שלנו אנחנו נבצע את עין אחד ואז הרחבה, ככה 8 פעמים. כעת יש לנו 24 עיניים. בשורה הבאה אנחנו נבצע 2 חטא עין ואז הרחבה, ככה 8 פעמים. כמובן שנשים את סמן התפר. 1, 2, הרחבה. עכשיו נבצע שורה ללא שינוי במספר העיניים, 32 חצאי עמוד. עם חוט כזה אני תמיד אספור את העיניים, סתם בשביל לוודא את עצמי. כעת נתחיל לחבר את הרגליים. החיבור של הרגליים נעשה בסריגה. אנחנו בעצם סורגים את הגוף ביחד עם הרגל, וזה עובד ככה. אני לוקחת את המסרגה שלי, ולפני שאני ממשיכה לסרוק כרגיל, אני קודם כל אכניס אותה לעין הראשונה מתוך 4, 1, 2, 3, 4, של הרגל. עכשיו אני אמשיך. אני אכנס בעין הראשונה של הגוף. כעת יש לי על המסרגה את הלולה הראשונה, את העין של הרגל ואת העין הראשונה של הגוף. אלפף את החוט על המסרגה, אעבור בשתי העיניים
יש לי שתי לולות על המסרגה, אלפף ואסגור את חצי העמוד כרגיל. כמובן שאסמן את העין הראשונה עם סמן תפר. נמשיך לעין הבאה. אכנס לעין של הרגל, אכנס לעין הבאה של הגוף ואסרוג חצי עמוד. פעם נוספת. לעין של הרגל, לעין של הגוף, חצי עמוד. ופעם אחרונה, לעין של הרגל, לעין של הגוף וחצי עמוד. ככה בעצם סרגנו את הרגל לתוך הגוף של הכבשה. אין יותר בטוח מזה. כעת אמשיך ואסרוג 12 חצי עמוד. באותה טכניקה בדיוק אני אחבר את הרגל השנייה. אכניס את המסרגה לעין הראשונה של הרגל, אכנס לעין הבאה של הגוף, אסרוג חצי עמוד. ככה עוד 3 פעמים. חיברתי את הרגל השנייה. כעת אסרוג 12 חצי עמוד עד לסוף השורה. הנה הרגליים שלנו. השורה הבאה תהיה עוד שורה שאנחנו לא משנים בה את מספר העיניים, אז נסרוג 32 חצי עמוד. כמובן שאני אספור תוך כדי. בשורה הבאה אנחנו נבצע 2 חצי עמוד והקטנה נסתרת. עם החוט הזה זה באמת יותר טריקי, אז אם יותר נוח לכם לעשות הקטנה רגילה זה ממש בסדר. חצי עמוד אחד, חצי עמוד שני והקטנה נסתרת. אני אכניס את המסרגה שלי בזווית אנכית בשביל למצוא את הלולה הקדמית של העין הבאה. אותו דבר לעין הבאה בתור, ואז יש לי 3 לולות על המסרגה, אלפף את החוט, תעבור בשתי לולות, אלפף פעם נוספת ועבור בשתי הלולות הנותרות. ככה ביצעתי הקטנה נסתרת. ככה עוד 7 פעמים. אם אני קצת מסתבכת למצוא את הלולה הקדמית, אני יכולה לעזור טיפה בציפורן. צלחנו את השורה הזאת. עכשיו שורה כלילה, אני אבצע 24 חצאי עמוד. שימו לב לספור טוב טוב את השורה הזאת. הרבה פעמים כשעושים הקטנות אנחנו מפספסים קצת. אליפות. בשורה הבאה אנחנו נבצע 2 חצאי עמוד והקטנה 6 פעמים. וכעת, ממש כמו שעשינו מקודם, אנחנו נחבר את הידיים. ניכנס לעין הראשונה של היד, לעין הבאה של הגוף, ונסרוג חצי עמוד. ככה עוד 3 פעמים. עין של היד, עין של הגוף, חצי עמוד.
עכשיו נסרוג 6 חצאי עמוד. ונסרוג 4 חצאי עמוד ביחד עם היד. ונסיים עם 4 חצאי עמודים. סרגנו את הידיים שלנו. כעת נסרוג חצי עמוד והקטנה 6 פעמים. ולשורה האחרונה של הגוף אנחנו נסרוג סיבוב ללא שינוי במספר העיניים, 12 חצאי עמודים. זהו, סיימנו את הגוף של הכבשה. כעת אנחנו נמלא אותו. שימו לב, אנחנו לא רוצים להכניס מילוי דחוס מדי. אז אני אכניס מילוי עד שאני ארגיש שקצת קשה לי לדחוס אותו. והבדיקה הכי טובה תהיה אם אני אמעך קצת את הבובה שלי, אם היא תחזור בחזרה. ככה הגוף של הכבשה שלי ייראה. עכשיו, אנחנו לא חותכים את החוט, אנחנו ממשיכים ישר לראש. לפני שנמשיך ונסרוג את הראש, אני רוצה להראות לכם את הטכניקה העיקרית שנשתמש בה בחלק הזה. אנחנו הולכים מספר רב של פעמים להחליף צבעים, ועושים את זה ממש ככה. לדוגמה, במידה וכתוב לי בהוראות שאני צריכה להחליף צבע בין שורה 6 ל-7, אני אעשה את הדבר הבא. אני אסיים את שורה 6, אוריד את סמן התפר. בשביל להחליף את הצבע אני אבצע את הדבר הבא. אני אכניס את המסרגה שלי בשתי הלולאות הקדמיות של התח. 1, 2. אקח את החוט החדש, אתפוס אותו מהצד השני, אעלה חוט על המסרגה ואעביר בשתי הלולאות. כעת אני אמשיך לסיבוב הבא כרגיל. באיזשהו שלב אני אעצור ואעשה את הדבר הכי מלחיץ ביקום. אמשוך את הלולאה של החוט הישן שלי. וזהו, יש לי מעבר צבעים חלק. עכשיו יש לכם שתי אופציות, או שתגזרו את החוט הישן ותקשרו את הקצוות, או שתשאירו את זה ככה ותשתמשו בחוט למעברי צבעים הבאים, ואני אדגים. למשל, אם אני צריכה כרגע להחליף עוד פעם צבע, אז אני אעשה את אותה פעולה בדיוק. אני אכנס בשתי הלולאות הקדמיות של העין ושל העמוד עצמו, אקח את החוט הקודם, אני אשים לב שאני לא מותחת יותר מדי בשביל לא לשנות את הצורה של הגוף. אלפף חוט על המסרגה, אעביר בשתי הלולאות, ואמשיך לסרוג כרגיל. ולא לשכוח כמובן את החלק המפחיד. וכך אני אבצע מעבר צבעים חלק. אז אחרי שהבנתן את הטכניקה הזאת, אפשר להתקדם לראש. כשנסרוג את הראש של הכבשה אנחנו נעבוד עם שתי מסרגות. עם מסרגה של 4.5 מילימטר כשנשתמש בחוט לושי, ומסרגה של 3.5 מילימטר כשנשתמש בחוט גרנדה. נתחיל עם שתי הרחבות. כעת נבצע החלפה של חוט. ניכנס בשתי הלולאות הקדמיות ונחבר את החוט החדש שלנו. כעת נבצע 5 הרחבות. שימו לב שעברתי למסרגה של 3.5 מילימטר. נמשוך את החוט הקודם, וכעת אתן יכולות או לגזור את החוט ולקשור את הקצוות, או להמשיך. אני תמיד מעדיפה לגזור. לקשור את הקצוות, נחביא את החוטים ונמשיך. נחליף בחזרה לחוט לושי.
שימו לב, אנחנו עכשיו משתמשים במסרגה עבה יותר, אז אם קשה לכם להכניס, תשתמשו קודם במסרגה הדקה ורק אחר כך תשתמשו במסרגה העבה. ניכנס בשתי הלולאות הקדמיות, נמתח קצת, ונכניס את המסרגה העבה שלנו. נחבר את החוט החדש. ונמשיך לעוד 5 הרחבות. נמתח את החוט, נגזור, ונקשור את הקצוות. ככה תראה השורה הראשונה שלנו. נמשיך לשורה הבאה. נסרוג 3 חצי עמוד והרחבה. נחליף צבע. ונבצע עוד פעמיים 3 חצי עמוד והרחבה. נסרוג 2 חצי עמוד. ונחליף צבע. מרחיבה את התפר, נמתח את החוט, נגזור ונקשור. נעבור למסרגה העבה שלנו, ניכנס בלולאות הקדמיות ונחליף לחוט לושי. כעת נבצע חצי עמוד אחד, הרחבה, ועוד פעמיים 3 חצי עמוד והרחבה. נמתח את החוט, נגזור ונקשור. נמשיך לשורה הבאה. כעת נמשיך ל4 סיבובים שאנחנו לא משנים את מספר העיניים, אבל כן מחליפים את החוט. אז נסרוג 5 חצי עמודים עם חוט לושי. נעבור למסרגה הדקה. ונחליף את החוט. כעת נסרוג 12 חצי עמודים. נמתח, נגזור ונקשור. נחליף חזרה לצמר לושי. ארחיב עם המסרגה הדקה. אכנס עם המסרגה העבה. ואחליף את החוט. כעת אסרוג 13 חצי עמוד. נמשוך, נגזור ולקשור. בשלושת השורות הבאות אני אבצע את אותו דבר בדיוק.
זהו, סיימנו את 4 השורות, כעת נעבור לשורה האחרונה שבה נעשה החלפת צבע. נתחיל ב3 חצאי עמוד והקטנה. נחליף צבע. ונסרוג פעמיים 3 חצאי עמוד והקטנה. נגזור את החוט הקודם. ונקשור. נמשיך עם עוד 2 חצאי עמוד. ונחליף את החוט בפעם האחרונה. כעת נסרוג חצי עמוד אחד והקטנה. ונסיים עם 3 חצאי עמוד והקטנה פעמיים. ובפעם האחרונה באמת נמתח את החוט, נגזור ונקשור. ככה זה ייראה. מעכשיו את כל השורות הבאות אנחנו נסרוג רק עם חוט לושי. בשורה הבאה, כמו שעשינו בשורות עם הרגליים, אנחנו נחבר את האוזניים. אז באותה טכניקה בדיוק, נתחיל ב2 חצאי עמודים. ונסרוג עוד 2 חצאי עמודים ביחד עם האוזן. נכניס את המסרגה לתוך העין הראשונה של האוזן, לעין הבאה של הראש, ונסרוג חצי עמוד. פעם נוספת, לעין הבאה של האוזן, לעין הבאה של הגוף, וחצי עמוד. ב10 עיניים הבאות אנחנו נסרוג חצאי עמוד רק בלולאה הקדמית. אם יש לי עין, יש לי לולאה קדמית ולולאה אחורית, אני אכנס רק בלולאה הקדמית. ואסרוג 10 חצאי עיניים. ואני אחבר את האוזן השנייה. אכניס את המסרגה לעין הראשונה של האוזן, אכנס בעין הבאה של הראש, ואסרוג חצי עמוד. פעם נוספת, לעין של האוזן, לעין של הראש, וחצי עמוד. נסיים את השורה עם עוד 8 חצאי עמודים. בשורה הבאה אנחנו נבצע 2 חצאי עמוד והקטנה 6 פעמים. כעת אני אעצור רגע ואמלא את הראש. כעת אני אמשיך לסרוג, ואם אני ארגיש שצריך עוד מילוי אני אמלא תוך כדי תנועה. בשורה הבאה אנחנו נבצע חצי עמוד והקטנה 6 פעמים. זה הזמן להוסיף עוד קצת מילוי אם צריך. ולסיבוב האחרון אנחנו נבצע 6 הקטנות.
אחרי שסיימנו את הסיבוב הזה, נחתוך את החוט, נשאיר שארית יחסית ארוכה בשביל לתפור, ונמשוך את החוט החוצה. בשלב הזה אפשר להוציא את סמן התפר. כעת נסגור את החור שנותר לנו בראש. נשחיל את החוט על מחט. אני משתמשת במחט יחסית עבה עם קצה מעוקל, זה ממש מקל על העבודה. עכשיו אני רוצה להיכנס בלולאה הקדמית של כל אחת מששת העיניים שיש לנו. מאחר וקצת קשה לראות, גם אם תיכנסו בכל העין זה עדיין עושה את העבודה. אז אני אכנס בלולאה הקדמית של העין הראשונה, בלולאה הקדמית של העין הבאה, וכל פעם אמתח מעט ובזהירות. בעצם הפעולה הזאת גורמת לסגירה של החור. אנחנו נעשה את הדבר הזה לאט ובזהירות, כי ממש לא בא לנו שהחוט שלנו ייקרע בשלב הזה. ואחרי שעשיתי את זה, אני יכולה להסתיר את החוט שלי. אני אעשה את זה כמה פעמים בשביל להבטח. ואני אוהבת גם לסיים עם קשר קטן. זהו, יש לנו את הכבשה שלנו. עכשיו כל מה שנשאר זה לרקום את הפנים. בשביל לרקום את הפנים אני אשתמש בחוט כותנה הילה בצבע שחור ובמחט יותר דקה. אני אוהבת להשתמש במחט ארוכה, זה הרבה יותר נוח לי. אני אחתוך לי חוט, אשחיל על המחט ואתחיל לרקום. זה השלב שאתן יכולות להיות יצירתיות ולבחור איך הפנים של הכבשה שלכן ייראו. אני אתחיל עם האף. אני אכנס למרכז של הפנים בחלק הכי תחתון שאפשר. אמשוך את החוט עד שתישאר לי שארית קטנה מאחורה. אכנס 3 שורות מעל. ואצא פה בזווית. אכנס לאותה נקודה ממנה יצאתי ואצא בחור שליד. אכנס שוב לאותו חור. ואני אעשה עצירה רגע ואצא מאותה נקודה שממנה נכנסתי בהתחלה. אמתח מעט ואקשור. אחתוך את השארית ואסתיר את החוט. כך בעצם יצרנו את האף. עכשיו נמשיך לעיניים. ניכנס מהחלק האחורי. נשאיר שארית קטנה. אני אדלג פה על חור אחד ואכנס בחור הבא. ואעביר את המחט שורה מתחת באמצע. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לייצר את הצורה של העין. אני אכניס את המחט שלי בתוך הלולאה שנוצרה לי פה. אמתח את החוט ואכניס את המחט לאותו חור שממנו יצאתי. ואחזור אחורה. אקשור. אגזור. ואסתיר את החוט. אני עושה את אותו דבר בדיוק לעין השנייה. אכנס מהחלק האחורי. אשאיר שארית קטנה. אדלג על חור אחד. אכנס בחור הבא. אצא שורה מתחת באמצע. אכנס לתוך הלולאה. אמתח מעט. ואכנס לאותו החור. מפה לחלק האחורי. חשוב מאוד לצאת מאותו החור שממנו נכנסנו. אמתח. אקשור. אגזור. ואחביא את החוט. וזהו, יש לנו את הכבשה שלנו. וואי. אני יודעת שזה חוט שיכול להיות מעט מאתגר, אבל עם קצת אימון אתם תראו איך לאט לאט אתם מצליחות והתוצאה שווה את זה לגמרי.